שלום לכולם, אני אלכס ממיוזיק גייט, והיום זה יום מיוחד. נמצא איתנו היום איציק, שהוא גיטריסט מהשורה הראשונה בישראל, אומן גדול, ובנוסף, הוא בנה את זה. זה קפטן קראץ'. זה פדל שהוא תוצרת ישראל, תוצרת הארץ, הכל עבודת יד, מחלקים הכי טובים שקיימים היום בשוק, כי איציק, כמו במוזיקה, הוא לא מתפשר אף פעם. והיום אנחנו רוצים להסביר לכם על המוצר הזה, להדגים אותו, מה הוא יכול לעשות, איך הוא נשמע. איציק. קפטן קראץ' זה פדל שנולד אחרי הרבה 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 מאוד זמן של ניסוי וטעייה. כשהמטרה הייתה להגיע למשהו שהוא מעבר לעוד פדל דיסטורשן. המטרה הייתה להגיע לפדל שלא רק יישמע כמו מגבר, אלא גם יגיב כמו מגבר. שתהיה לו רגישות לטאץ', זאת אומרת שהעוצמה של הפריטה על הגיטרה תשפיע על הסאונד. כמובן וכמובן שתהיה לו רגישות לווליום של הגיטרה, ושיישמע כמו מגבר, עם כל מה שמשתמע מפה. אני חושב שהצלחנו להגיע למטרה, לא, מה שנשאר לי זה רק להשמיע לכם אותו. מרשל, מזכיר מרשל. מבחינת המגוון הרחב של הסאונדים שניתן להוציא מהפדל הזה, אנחנו יכולים להתחיל לנסות את זה מבחינת הווליום, לשמוע איך אנחנו הופכים דיסטורשן כבד לכמעט אוברדרייב. להראות לכם בגיין הרבה יותר נמוך, פותחים אותו, יכולים לקבל סאונד מאוד דומה למשל לבן הלן. לשמוע, להתרשם, לנגן, ואני מקווה שגם לאהוב אותו. תודה רבה.